אז אני אנצל את הזמן הקצר שיש לי לדבר על, על המהפכה השמרנית והיסטוריה או ההיסטוריה, ואני אסביר למה אני מבחינה בין שני הדברים האלה. ואני אנסה לדבר על, על שלוש נקודות שונות. הראשונה, למקם קצת את ההחלטה בדובס ואת הרגע הנוכחי בבית המשפט על, על ציר, ציר הזמן. השני, על שימוש בהיסטוריה כמתודולוגיה לפרשנות חוקתית. והשלישי, אולי אם אנחנו יכולים להשתמש בהיסטוריה באיזשהו אופן כדי לצפות החלטות באות בתחומי תוכן שונים שבית המשפט צפוי להחליט בהם בשנים הקרובות, בטרם הקרוב, כלומר יש כבר תיקים שאנחנו יודעים שיוכרעו בשנה הבאה. אז לגבי ציר הזמן, אני חושבת שנכון, כדאי להתייחס לפחות לשני צירים חשובים. אז הראשון זה ביחס לציר שכבר דיברנו עליו לא מעט פה, של הרכב בית המשפט העליון אקטיביסטי מול בית משפט שמרני יותר, איפה אנחנו ממקמים את הרגע הנוכחי. אז אני אגיד, אנחנו קראנו לזה מהפכה שמרנית, אני לא בטוחה שזו מהפכה חדה כמו הרבה מהפכות שינוי, כלומר זה רגע דרמטי שקורה בו משהו שונה, אבל היו רגעים שהובילו לכך. הרבה אנשים מתייחסים לבית משפט הנוכחי שבו יש סופר מג'וריטי, מה שנקרא שישה מתוך שישה שופטים שהם מינויים רפובליקליים. שישה מתוך תשעה, למרות שזה מרגיש לפעמים קצת כמו שישה מתוך שישה. כתמונת מראה למה שהיה נקרא ה-Warren Court בשנות ה-50 וה-60 של בית המשפט העליון. זה בית משפט שקיבל הרבה החלטות מפורסמות, הכי מפורסמת כמובן זה Brown v. Board, אני לא אפרט עכשיו לכל אחד, אבל loving, הגנה על הזכות להתחתן בנישואים בין גזעיים, ועוד החלטות שונות שאיזוול הגן על הזכות לאמצעי מניעה, ועוד רשימה ארוכה שהיא מעניינת להסתכל, כי אנחנו רואים עכשיו אחד מהדברים האלה מותקפים. רו, חשוב לציין, לא הגיע בבית המשפט הזה, הוא הגיע קצת אחר כך כשנשיא בית המשפט היה ברנר. זה בית משפט כבר קצת יותר שמרני, הנשיא כבר קצת יותר שמרני, וחשוב לציין את זה תכף כשאני אדבר על ציר הזמן של הפלות באופן ספציפי. אחר כך אנחנו רואים שנים של מינויים רפובליקניים, אבל ששופטים שאחד אחרי השני, קנדי, אוקונר, סוטר, ראיתם אותם פה לא בכדי, באמצע, בגרף שמשה הציב לנו, זה מינויים רפובליקניים, אבל שפעם אחרי פעם הם חטאו למה שחשבו שהם יעשו. חשבו שהם יהפכו את רו, הם לא יהפכו את רו, חשבו שהם יצמצמו הגבלות על נשק, אבל הם לא עשו את זה. ובית משפט הנוכחי, שאנחנו כולנו יודעים איך, מה היה הטיפינג פוינטס, לגיטימיות או לא, שהובילו למינוי שלושה שופטים רפובליקנים, רק שמינויים רפובליקנים רק בכהונה האחרונה. ההבדל המהותי שזה נראה שלחלוטין השופטים הנוכחיים הם לא מתכוונים להפתיע את הנשיא שמינה אותם, והם הולכים די עם קו המפלגה. אז זה ציר הזמן הראשון. ציר הזמן השני, ביחס לזכות להפלה, או הזכות של אישה על גופה, אז כמו שכבר הוזכר כאן, לפני 1973 לא הוכרה זכות חוקתית בארצות הברית להפלות, והעניין היה בידי כל מדינה. ב-1973 רוב וייד, שהוזכר כאן פעמים רבות, הכיר דרך ההגנה על זכות הפרטיות, כמו שאפשר היה להבין מדברים של אחרים, בזכות מסוימת להפלה. חשוב לציין, אמרתי את זה באחת התגובות שלי קודם כאן, זו הייתה פשרה. זו לא הייתה זכות חסרת רסן להפלה בכל שלבי ההיריון, ממש לא, זו הייתה זכות שהייתה מבוססת על פרדיגמה רפואית של טרימסטרים, שהייתה קשורה, כמו שגילה הזכירה, בכלל בפרופסיה הרפואית. ואחריה הגיעה פשרה נוספת ב-92 שנקראת קייסי, שצמצמה עוד קצת אפילו ואפשרה למדינות להתערב קצת, לנסות לשכנע את אנשים לא להפיל, להגביל קצת, לידע קצת את בני משפחה. כלומר, פשרה שקצת נגסו בזכות להפלה. ובעצם היום דוב זה היו עוד כל מיני דברים בדרך, היה מגבלות על קליניקות להפלות.
אבל היום דובס, שבעצם אין זכות להפלה, זה לא החלטה שמבטאת פשרה. אם הייתם רוצים לראות איך פשרה הייתה יכולה לראות, אז זה אולי דעת המיעוט של רוברטס. הוא הציע סוג של פשרה רק לאפשר את ה-14 שבועות, שזה המיסיסיפי בן בעצם. ובעצם דעת הרוב לא הלכה בכיוון הזה, היא אמרה לא, לא, שום פשרה. אין זכות להפלה, רוב היה מוטעה מהיום שבו הוא הוחלט. וזה מוביל אותי קצת לאיך נסיעו. זה נורא דרמטי לעשות דבר כזה. וזה קשור לדבר השני שרציתי לדבר עליו, של היסטוריה כמתודולוגיה של פרשנות חוקתית, או היסטוריה כמתודולוגיה שיפוטית באופן כללי. אז באופן רגיל, אתם יודעים, בית המשפט מחויב לתקדימה, וארצות הברית זה דוקטרינה שנקראת stare decisis, זה מאוד חזק, בית המשפט מדבר על עצמו ומחייב את עצמו לתקדימה, ולא כל פעם שישתנה פה הרכב בית המשפט, ישתנה החוק, בית המשפט זה מוסד שעמדו מאנשים מתכננים את חייהם לפי ההחלטות שלו, זה לא אמור להשתנות ככה, זה קורה רק במקרים דרמטיים. אגב, נגיד בבראון ובורד זה קרה, קחו תקדים שנקרא פלסי שאפשר הפרדה גזעית. אבל במקרים דרמטיים, פה דעת הרוב עושה את זה. איך דעת הרוב עושה את זה? היא מציירת את עצמה כמי שמחזירה עטרה ליושנה, כמי שלא מייצרת שינוי, אלא מוצאת את המשמעות האמיתית, המקורית של החוקה. עושה את זה באמצעות פנייה לזמן בעצם שבו תוקנה החוקה והתיקון ה-14, 1866, אמצע המאה ה-19, ובעצם מביאה פרשנויות של מחוקקים וחוקים שהתקיימו באותו זמן, זמן שלא הייתה בעצם זכות מוכרת, נשים לא היו חלק מההליך הפוליטי כמו שהוזכר כאן. זה בעצם זמן שבו גברים לבנים מלבד הם אלה שהיו חלק מההליך הפוליטי, נשים נחשבו לרכוש של גברים, נשים לא היו יכולות להיחשב כמי שנאנסו על ידי בעליהן, כי המילה בעל פה הייתה מאוד רלוונטית, הם היו הבעלים של הנשים, ובעצם לפי התקופה הזאת בוחרים להביא את הפרשנות הנכונה של החוקה. זה בוודאי לא פרשנות שהיא כלומר, הניסיון של דעת הרוב לצייר את עצמה כמי שמנותקת מדעת השופט ומוצאת את המשמעות אובייקטיבית בהיסטוריה, היא כמובן לא כזו, כמובן שהיו אלפי דרכים אחרות למצוא היסטוריה בתקופה הזאת, בתקופות שהגיעו אחר כך. ובעצם זה אף פעם, בעצם עד היום, בפרשנות של הפסקה הזו, שנקראת פסקת ה-due process המהותי, בתיקון ה-14, ואף פעם מעולם בית המשפט לא התבסס על סוג כזו של פרשנות דווקנית של העבר. זה נלקח מפסק דין משנת 97, הדוקטרינה הספציפית הזאת, שגם בו הוקרה הזכות להפלה כחלק מהזכות לפרטיות. בעצם זה מתודה פרשנית של rootly historical history, סליחה, rootly rooted traditions in the history of our nation. יש לי סמיילי עצוב שאומר לי שנגמר הזמן, אז אני רק אסכם, אני חושבת, וכן ציטוט באנגלית, שקדעתי לא להביא ציטוטים באנגלית, אבל זה ציטוט מאוד חזק של דעת המיעוט, שנכתבה גם ביחד על ידי שלושה שופטים, זה בדרך כלל לא קורה, זה גם מעשה מאוד מאוד חזק. When the majority says that we must read our fundamental charter as viewed as at the time of ratification, it consigns women to second-class citizenship. בעצם אנחנו מפרשים את החוקה בתקופה שנשים היו במעמד נחות לגברים, ואני מבינה שאנחנו לא אדבר על איך זה צופה פני עתיד. אם תרצו בשאלות ותשובות, נגיד אם מישהו ממש רוצה לשאול אותי על תיקים נוספים ועל איך ההיסטוריה הזאת זה, אז אני אשמח, יש פה פסקה.